אני חושב שמדובר פה בניסיון השתקה פוליטי שאין לו שום קשר לא לחוק, לא למשפט. זה פשוט ניסיון פוליטי להשתיק בני אדם. במדינה דמוקרטית ביטוי פוליטי לא יהיה עבירה פלילית, גם אם הביטוי פוגע בעובד ציבור. פה יש לנו מקרה מאוד מורכב, ענבל. בית המשפט העליון קבע שלא ניתן להעמיד אדם לדין בעקבות ביקורת פוליטית שהוא מותח על איש ציבור, על תחת הסעיף של העלבת עובד ציבור, שזה סעיף שלמרבה הצער מגישים הרבה, מעמידים לדין משהו כמו מאות אנשים בשנה. עדיין קיים למרבה הצער הסעיף הזה. עכשיו פה הסיפור באמת שאני, אני לא יודעת איך, אני מאוד מסתייגת מהחוק הזה ומהעבירה הזאת. אני חושבת שצריכה להימחק מספר החוקים, אבל פה שוב בגץ במשהו שפסיקה לטובתי, אבל פסיקה נגד חוק שהוא קיים ושקובע שחוק שהממשלה קבע, שהמחוקק קבע, לא צריך לקיים אותו. טוב, בגץ לא... עשה בסדר או לא בסדר? אז, גם אז אתה תדבר. שוב, מבחינת המהות והתוכן, אני אוהבת את התוצאה. עכשיו, אנחנו בשנה האחרונה, נגיד, יש המון המון החלטות שאנחנו לא אהבנו, לא בהכרח בגלל התוכן, אלא בגלל זה שבגץ לוקח לו, לעצמו את הזכות לחוקק מחדש, לבטל. ברגע גם זה גם פה. גם אם את אוהבת את התוצאה, לא, רגע, איתה אמר, למה לא, כי אתם מבלבלים בהליך, זה לא... כי בגץ, כשהוא אומר לי, לא ניתן להעמיד לדין אדם שמתח ביקורת בולית, הוא שם את חופש הביטוי במדרגה נורמטיבית, חקיקתית, גבוהה, והוא רומז לכנסת שאין לזה מקום. אני לא חושבת שיש כאן. איתה אמר, תסביר. קודם כל, אתם טועות, זה לא בגץ, זה לא הרכב של בגץ, זה בית המשפט העליון בשבתו כבית משפט לערעורים פליליים. וזה, להבדיל מכל הביקורת שלנו, שמתערבים בעניינים לא להם, כאן זה עניין שלהם. וכאן סוף סוף אני יכול לשבח. נכון, הוא ירער ואמר, כי יש הלכה שנקראת הלכת אונגרפלד, שהיא הלכה מאוד מאוד בעייתית. אתה אומר לשוטר משהו, נניח שזה אמיתי, נניח שהוא לקח שוחד, העלפת אותו, יאללה, קדימה לכלא. ואז בית משפט העליון היום משנה את ההחלטה הזאת, מפתח אותה, וזה הסמכות של בג"ץ, זה הסמכות של בית המשפט העליון, זה הסמכות של בית המשפט בשבתו כבית משפט לערעורים פליליים. אני חושב שדווקא כאן, אני אומר, החלטה שאי אפשר היה לקבל אחרת ממנה. עצם העובדה שהתיק הזה הוא לא העליב, הוא קינה בכינויים בוטים. עצם העובדה שהתיק הזה הגיע בכלל לשלום, ואחרי זה שלושה שוטים מכובדים במחוזי אישרו את ההרשעה. בעבירה פלילית זה שערוריה, אני אגיד עוד פעם, בלי כל קשר. אחת המדינות, מדינת ישראל היא המדינה היחידה בעולם שיש בה אספקטים פליליים לחוק למניעת הטרדה מינית, ואחת המדינות הבודדות הדמוקרטיות בעולם שיש בהם סעיף של העלבת עובד ציבור. לשוטר מותר להגיד לאידיוט, לי אסור להגיד שהוא טיפש, אפילו שהוא טועה ואני צודק. כן, אנחנו, מדינת ישראל נהייתה מדינה של חבורת לבלרים משפטיים נוקדניים, עם חוסר בחום מהתיכון, אבל עם עודף בקפות, והם לוקחים את הכוח המופרז שיש להם ביד, ועושים את החרפות האלה. הפסיקה הזאת היא פסיקה חמורה, לא כי בית המשפט העליון טעה, אלא כי הכתב אישום הזה הוא כתב חרפתי, נכון. של אנשים שאיבדו כיוון לגמרי, ועכשיו אני אלבתי מלא עובדי ציבור, שיושבים מול חבילה של שטוחים, שנייה, יושבים מול חבילה של שטוחים, ומשתמשים בדבר הזה לצרכים פוליטיים, ועכשיו אלבתי את כולם. כמה זה מוטרף לצפון קוריאני, שיפתחו נגדי הליך קריאה לדבר. אני רוצה להגיד, זה הליך שנמשל, הליך שהתנהל, וכל זה בהליך שנמשך כמה? 11 שנה. כן, שנים רבות. אני רוצה לספר משהו ולא בדיחה. אני כשהייתי בגיל 17, הגישו נגיד כתב אישום. הנאשם הפריע לשוטר במילוי תפקידו, וכך שהוא אמר רגע לשוטר, שוטר שהתווכח עם איזה מפגין, אתה אל תתערב. בכך הפריע הנאשם לשוטר במילוי תפקידו. אמיתי, לא בדיחה, אמיתי. הוא התערב?